שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. איזה סרט הכי אהבת השנה? זה לא מקורי, אבל הסרט, לא ראיתי את כל הסרטים שיצאו השנה, אבל סרט מאוד מיוחד שיצא השנה זה הסרט רומא, שיצא בנטפליקס, אבל גם הוא כאן בבתי הקולנוע. בסרט מאוד מיוחד, אני בא מתחום הצילום, וזה צילום נפלא, שחור לבן, לא סרט אמריקאי בהכרח, ואהבתי מאוד. ויש לי שאלת האמת על הסרטים, אם הם, הסרטים של השנה, של שנת 2018, אם הם שונים מהסרטים שהיו בשנות ה-90 לדוגמה? יש, הז'אנר הכי מצליח כרגע זה הז'אנר של גיבורי העל, וסרטים שמבוססים על קומיקס, וזה לא בהכרח היה ככה בשנות ה-90, למרות שהנה, בשנות ה-90 יצא פארק היורה, ושוב פארק היורה הוא אחד מהיותר פופולריים, אז לא השתנה הרבה. גם מבחינת רווחים, זאת הייתה שנה מאוד רווחית, בעיקר בארצות הברית. כנראה אין שינוי גדול כמו שחשבו, האינטרנט לא הזיז את זה כל כך, אפילו לא נטפליקס. הבנתי. והאם אתה רואה בסרטים של היום, איזושהי אג'נדה או מסר מסוים שבעבר לא היינו, נגיד של מגזרים מסוימים, ובעבר לא היינו יכולים לשמוע את הקול שלהם. הפנתר שחור בארצות הברית עשה הבדל גדול, ולא רק הוא, גם במאים אפרו-אמריקאים, גם כוכב, גיבור על אפרו-אמריקאי, זה לא היה. יותר נשים, יותר סרטים שבמרכזם נשים כמו רומא. אבל במובנים אחרים לא הרבה השתנה. הקולנוע האמריקאי עדיין שולט, קולנוע הוליוודי, סרטים עתירי תקציב, עדיין המשפחה זה הדבר הכי חשוב בעולם. זהו, פחות או יותר שונה ודומה. ואתה חושב שהסרטים שלנו, של ישראל, יכולים להגיע לרמה כמו בהוליווד? הם כבר, בהרבה מקרים, ראיתי את הבלתי רשמיים השנה. הוא מצחיק ומבדר ונראה טוב, בדיוק כמו סרט הוליוודי, מצחיק ומבדר. אנחנו לא נצליח לעשות פה סרטים תקופתיים, לא נצליח לעשות פה סרטים של גיבורי על, אין לנו כסף. אנחנו לא נצליח להיות ברמה שלהם. זה לא עניין של רמה, אין לנו כסף לעשות סרטים בתקציב של 100 מיליון דולר. כל הסרטים בראש הרשימה של השוברי קופות בארצות הברית זה סרטים שעולים 100 מיליון דולר ומעלה, שזה בדיוק כל תקציב הקולנוע שלנו. וזה משהו שאני יודע, אבל יהיה לנו הסרטים באיכות שלהם ב-10-20 שנים האחרונות ממש ממש איכות מאוד גבוהה, ודומים להרבה סרטים הוליוודיים באותה קנה מידה. כמו? יש את הסרט שיצא עם שם מאוד ארוך בארצות הברית, Loving Missouri, זה יצא בתחילת השנה, בתחילת 2018. סרט כזה בהחלט עשו בישראל, כלומר בלתי רשמיים, וביקור התזמורת לפני כמה שנים, כלומר, יש פה, כשמדברים על קומדיה קטנה, משפחתית, או דרמה קטנה, אנחנו גם עומדים בזה, בדיוק באותה רמה, אבל לא כשזה גיבורי העל, תקופתי, טרויה וכאלה, זה לא... אנחנו יכולים לעשות משהו כזה אבל? או שזה חייב תקציב של, כמו בארצות הברית? זה לא קרה, 100 שנה זה לא קרה. איזה גיבורי העל גם יהיו פה? אני מאוד אשמח אם יהיו פה כאלה סרטים, כי יש לנו גיבורי העל גם מהתנך וגם מהמיתולוגיה היהודית, אפשר לקרוא לזה, ויש לנו סיפורים מדהימים וקרבות והיסטוריה, אבל אין לנו כסף לזה. אולי אם ייכנסו בהפקות מחול, בדרך כלל סרטים באו מחול לעשות פה סרטים היסטוריים כמו מצדה, אבל אין לנו כסף לזה. אבל אולי באנימציה תהיה פריחה בשנה הקרובה. אנימציה? ויתחילו לעשות פה סרטי אנימציה. אצלנו פה בארץ? כן. אנימציה. זה יפה. מגניב? כן. ממש ברמה כאילו של שרק או מואנה או אמיצה? לא יודע אם ברמה הזו, אבל יש פריחה סמויה מן העין של אנימטורים בארץ. אל תשכחי שהסרט אולי הכי מצליח שנעשה בארץ, לפחות מבחינת אוסקר, זה ולסים בשיר שזה סרט אנימציה. ואולי אפילו, הנה אני מכריז את זה פה ברדיו של אריאל, יהיה לנו אנימציה שנה הבאה פה באריאל. וואו. פה בבית ספר. קורס, כן. וואו. כן. אפשר להירשם משם? מרדיו? זה יהיה, אנחנו מקווים שזה יהיה פתוח לכל המסלולים. אנחנו עובדים על זה קשה עכשיו. כן. טוב, תודה רבה אייל, תודה שהיית איתנו פה. בשמחה. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.